טוב חבר'ה, ברוכים הבאים לפודקאסט המפנקים. מי עשה את הפינוקים המביכים האלה? קריס, אתה עשית פינוקים? קריס. מה? לא. אתה אמרת פינוקים? קריס, זה מביכה. זה היה אתה כאן? אתה לא יכול... לא. זה היה איתן. אני לא דיברתי, אני מוריד את הנדלים. אני? אתה? אני? איזה איתן? איתן שלנו? איתן, אתה בא משתמש בדול. טוב, די, די, בוא נעשה את זה רציני. היום מה הנושא שאתה לא מרציאנו? אלימות בקרב בני נוער, תראה את העין שלי. וואי, מה קרה? זה הזור של ריין? אלימות! בטח שזה ממני, מי עוד יעשה לו איזה? רק את ריין. אני עושה לו הכל. מי עוד אם לא אתה? מה נעשה? מניאק. תראה גם מה הגיע לי היום, מרציאנו. אתה כנוס, אחי. וואו! תראה לנו שאתה חובש את הכפפה שלך. לא, לא, אחי, זה ישריח כמו הכפפה שלך ולא בא לי. אם יש משהו מסריח, איתן, אתה יכול להסכים איתי על זה? זה הכפפה של מרציאנו, אחי. אחי, תראה לו צ'אלנג, אחי, שמי שמפסיד נותן סנפה, שבשלוש שניות אליי אני נותן. אחי, אתה מה זה מתמרסל, אבל? אנשים לא הבינו כמה שזה כאילו רדיו-אקטיבי. טוב, אנחנו פה לדבר על משמעות החיים, ואיך אמרת את זה מרציאנו? משהו... להבין ששום דבר לא מובן מאליו. בדיוק, לא לקחת דברים כמובן מאליו. מסכימה איתנו כבר. וואי, זה ממש... ה-12 סנטימטר שלי זה לא מובן מאליו, צריך להודות לאלוהים. ה-2 סנטימטר שלך אולי. זה כן מובן מאליו. אחד זה שיש לך ציין. כן. העובדה שלי, יש לי פתחה קטנה כזה, צריך להודות. איזה, מה להגיד למה לנו? את מה? כיף יותר הכי כלל חופשי, לי יש זין קטן, ולמרציאנו יותר קטן, ולאיתן יותר קטן, ולגריס הכי גדול פה. זעני זריר. וואי וואי, נושא פסיכולוגיה ואתם פה משהו ממש עמוק. אנחנו רוצים שהילדים פה יבינו שהחיים לא קלים, כולנו עוברים קשיים. מה זה מה נראה? לא, החיים יפים דווקא. אתה לא מסתכלים על זה. החיים טובים, כן, החיים טובים אם אתם חיים אותם. בחיוניות. חיים אלומים! עם הבן ו... נגיד איתן ממורמר. אני הכי לא ממורמר. אני הבגרויות עושים אותי ממורמר. לא יודע איזה בן אדם שמח אני. יש לי איזה 80 מתכונות, אין לי מה להתאמן. אני איתו בשיחות בלילה, ככה הוא. הוא עושה בגרויות, זה ממרגיש. איתן, איך אתה מרגיש? רן, בוא נעשה סחנש. 5 דקות לפני הפודקאסט, מתמטיקה. זה לטורנדו? לא, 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 טורנדו ספונסר ואז פרסם אתכם. ספונסר, צריכים ספונסרים. ספונסר שלי. אני ספונסר של יואל גבע, כי יואל גבע. תעיף את זה הצידה, יאללה, בוא נדבר רצינות. קוד איתן XD ל-15% הנחה, בשופ. אני אתן לבוקס, יאללה, יאללה, לעניין. ריין, תוביל. פשוט בוא נעביר לאנשים מסר. שהחיים לא קלים. יש הרבה אנשים ש... אתם יודעים, הם מגיעים למצב קיצון כזה שהחיים טיפה קשים, אני בכוונה אומר טיפה. קלים, תלו איך לוקחים אותם. לא תמיד, אחי, בוא נדבר תכף, לא תמיד. יש הרבה רגעים. קלים. תלוי באיזה גישה אתה לוקח אותם. הם לא קלים ולא קשים. הם לא קלים ולא קלים, קשים. אבל זה הכל בראש. זה הכל בראש. איך אתה יכול להגיד קלים, ותחשוב, ואני אומר לך, מרציאנו, זה קצת נושא כאילו רגיש, יום יבוא והמשפחה שלך לא תהיה לצדך. ואתה תהיה אחד שקובר אותה. ככה לפחות, ככה זה אמור לעבור. דרכו של עולם. אתה מאמין שתוכל להתמודד עם זה? יש הבדל בין קשה לבין כואב, אחי. זה שזה כואב, זה כואב, אבל זה צריך לקרות. אתה מבין, זה צריך לקרות. ואיך אתה רואה את עצמך ממשיך אחרי משהו כזה טרגי? חס וחלילה. להבין שאם אני לא אמשיך, כמובן זה לא יהיה ככה ברמת הדיבור וזה, אבל להבין שאם אני לא ממשיך, אני הולך אחורה ואני קורס, וכל מה שאני אמור תווך בשבילו קורס איתי ביחד, אם זה ילדים, אם זה אישה, אם זה... לא חסר מה. מה היית רגיש? היה לך איזה סיטואציה שהרגשת מאוד מאוד... במקום מאוד מאוד נמוך בחיים? כן, היה לי את התקופה שכאילו... היו לי התקפי חרדה ודיכאון ולא יצאתי מהבית, אז זו הייתה תקופה שהיא ממש קשה בשבילי. דיפרסיה. עכשיו כן, הייתי אצל פסיכולוג, אמרו לי לקחת כדורים, לא לקחתי כדורים, לא רציתי. בסופו של דבר קמתי, לאט לאט עשיתי דברים למען עצמי ויצאתי מזה, כי אני מאמינה שכאילו אם אתם רוצים להשיג משהו, אתם צריכים לעשות דברים בשביל להשיג אותם. אבל מה נתן לך את המוטיבציה לזה? מה גרם לך כאילו לבוא, להגיד וואלה, אני רוצה לקום על הרגליים ולא לתת לזה להפיל אותי? כי בוא נדבר תכף, יש פה הרבה אנשים שיוצאים מזה בסמים.
באלכוהול. כל אחד יש... הם לא יוצאים את זה, הם לא יוצאים את זה, הם לא יוצאים את זה, הם משלים את עצמם. הם דוחקים את זה, הם דוחקים את הדבר הזה וכאילו דוחקים משהו אחר. זה סוג של... במקום לפתור, הם פשוט כאילו מעלים את זה באופן זמני, כמו שמרציאנו אמר. זמני, זה חרת. הם בורחים מזה, במקום כאילו להתמודד עם זה. זה לדחוק את זה. אתם לא תמצאו מסומם או אלכוהוליסט שאין לו סיפור חיים קשה. בוא נדבר תכלס. ברור שיש להם, או שיש להם סיפור חיים קשה, או שהם פשוט התמכרו לזה בגלל שזה כאילו מגניב. ואז כאילו הם נסחפו עם החברים שלהם וכל מיני דברים כאלה. אולי הם חיים סיפור קשה, אתה מבין? גם יכול להיות. יש, יש הרבה סיפורים, אחי. בוא נדבר תכלס, אני עכשיו רואה אותך. ראית את הכתבה? אני, איך קוראים לזה? אני רואה אותך. עכשיו אתה, בוא נדבר, אתה לא מראה, אתה לא, אני לא מכיר אותך. תחשבו על זה רגע, אתם כרגע, אתם דמות ראשית ואנחנו דמות משנית. אני מכיר אותך לפי מה שאתה הראית לי, אני מכיר את קריס לפי מה שהראית לי, מכיר את איתן לפי מה שהוא הראה לי, אבל תכלס אנחנו לא מכירים אחד את השני. אף אחד באמת פה לא... כן, כן, אני... רגע, מתקשר. יש את התמונה בזה, יש את התמונה בסושל מדיה של התפוח הנגוס עם המראה. מה זה? שכתוב על זה Life on Social Media, ואז רואים כזה תפוח יפה כזה, ואז כששמים מאחוריו מראה, רואים את הביס בתפוח, ואז כאילו, מה כל אחד מציג באינסטגרם, ומה בתכלס באמת קורה אחרי הבן אדם. אנחנו שקועים מדי בעולם של האינסטגרם, שאתה צריך להיות עם קוביות, צריך להיות בליגה. לא, עזוב את זה, ריין, עזוב את זה, תקשיב באינסטגרם, כאילו זה באמת שינה את ה... כולם נגיד, השכבה שלי, זה הדבר הכי מביך בעולם. אנשים, אוקיי, יארגנו נגיד לג בומרת לדוגמה, יארגנו הכי... דברים שהם לא אוהבים, סתם לפוזות, בקבוקי שתייה שהם לא ישתו, מקומות, בזבזו מעט ב-500 שקל כל אחד, כדי שהם יעשו סטורי וכאילו לא יעשו כלום בתכלס. אני ראיתי את הלג בומר של השכבה שלי, הם לא עשו כלום, פשוט בזבזו מלא כסף כדי לעשות פוזות הווינים לנו לאינסטגרם, אנחנו כיף לנו, אנחנו עושים ככה, אנחנו עובדים. בתכלס, חברים שלי באו אחרי זה לג בומר שלי ואמרו לי שהיה שם על הפנים, נטו כאילו, כי הם פשוט פוזות, ואני לא מבינה הם עושים את זה. שים את זה רק התמונה, ואחרי זה כאילו זה לא קורה, כאילו זה רק בשביל התמונה. בכללי, זה נהיה טרנטי כזה שאנשים... מסמן וין כזה. כמו אנשים שקונים מכונות יוקרה. זה נטו להוציא עיניים, לדעתי לפחות, זה נטו להוציא עיניים. לכאן ולכאן, אחי, זה כמו שהחלום, לא קשור, זה כמו שהחלום שזה... תלוי, אחי, אני, החלום שלי זה רכב די יקר, אחי, אתה מבין? זה לא... כי אני רוצה את הביצועים שלו, אחי. יש הבדל בין רכב יקר לרכב שאתה ממלא אותו ביהלומים, יש גם כאלה דעתי שהם קונים את זה, לא תמיד בשביל לנקר עיניים, זה גזבה בנוסף, אבל כאילו כדי להוכיח לעצמם שוואלה אני עבדתי קשה, אני עשיתי משהו בשביל זה. איזה עייף אני, יאללה זה. לפחות יש כאלה, כאילו, אתה מבין? אלה שתכלס עבדו קשה ובאמת השיגו את זה כדי לסמן לזה, כאילו יותר ברור כאילו להגיד וואלה, אני עבדתי קשה ואני השגתי את זה. ובנוסף לנקר עיניים. אם אני הייתי מכור ליהלומים, אם אני הייתי מכור ליהלומים אחי, והייתה לי את האפשרות, הייתי מצפה את הרכב שלי ביהלומים אחי, למה לא? זה מה שאני אוהב, אחי. במידה ו, כן, אני לא. אם זה מה שאתה אוהב, אז לך על זה, למה לא? מה, ריין יעצור אותך? אחי, אנשים, עשו לאנשים אייפון. כן, אני אשדוד לו את האוטו. עשו לאנשים אייפון זהב, מצופה ביהלומים, אחי, 1,000 יהלומים, אחי, על אייפון. אייפון בשווי 210,000 דולר, אתה מבין? כאילו מיליון שקל רק אייפון. אתה מבין, מיליון שקל, אנשים לא מגיעים למיליון שקל כל החיים. אז אתה מבין, כאילו, ראיתי סרטון של איזה ישראלי אחד. עשיר מאוד, איש עסקים, יצא לי מפוקוס לעזאזל. חזר לפוקוס, חזר לפוקוס. קיצור, אחי, אז הוא... כן. אז הוא מספר, כאילו, שמצלמים את הקופסת סיגרים שלו וזה, והוא שואלים אותו כמה זה סיגר אחד. אז הוא אומר 300 דולר. ויש שם איזה אור 500 סיגרים בקופסה, כאילו... וואי, זה מוגזם. יש שם איזה 50,000 דולר, יש לו איזה 50,000 דולר שהוא מוריד בחודש רק על הסיגרים שלו. אתה מבין? ואז הוא אומר, השווה ערך שלך זה כמו שאתה תקנה כל יום מלבורו, ככה זה משפיע עליי. ראיתי כתבה, כאילו איך 30... זה היה? בכאן 11, לא? ראיתי אותו. כן, והוא אומר, וואלה, אני תורם 20% מההון שלי, אני משקיע, אני נותן לאנשים. אני יכול, אז למה לא? מחפת לי, כאילו. כן, שייתו ככה. הנה, עכשיו אנחנו מעלים פה נושא חשוב. לדעתכם, כסף מביא עושר? אני אומר שלא. לא. כן, אבל במידה. לא כאילו עושר תמידי. כסף הוא... הוא עוזר להשיג עושר גם, לדעתי. אבל לא עושר תמידי, לא עושר תמידי. אתה רוצה לשמוע את ההגדרה הכי מדויקת שיכולה להיות? הבנתי את זה לבד, אחי. לא. אם אין לך כסף, זה יכול לגרום לחוסר עושר. סבבה? זהו, אחי, כאילו... חוסר כסף מביא דאגות, מביא לחצים, מביא דברים כאלה, אבל זה לא... זה לא אומר שכסף יביא לך לאו דווקא עושר. אתה מבין?
אולי לעשות את הכסף יביא לך אושר, לעשות גם 10,000 שקל בחודש, כן? לא לעשות סטפות. אולי 10,000 שקל בחודש יעשה אותך מאושר. מה שיש להגיד על הכסף זה כאילו שבלי כסף, כאילו תמיד צריך כסף בשביל לחיות, גם אם זה לשלם שכירות, לקנות אוכל, זה לא צריך כל הזמן לחשוב רק על כסף, כסף, כסף וזה, אבל כאילו בסופו של דבר, בסופו של יום אנחנו צריכים את הכסף הזה כדי להתקיים. עכשיו, אני לא אומרת שבן אדם חייב בראש שלו 24/7 לחשוב על כסף, כאילו. אני לא מדבר על המינימום ועל הבסיס, אני אומר לך כאילו להיות מיליונרים, לדעתך זה יכול, לבן אדם לדוגמה שהוא דיכאוני ומבואס, זה יכול להביא לו אושר? אז לא, זה לא. זה גרוע מאוד אפילו, זה גרוע מאוד, בן אדם דיכאוני, כן, לגמרי. אבא, אני בסרטון. אני בסרטון! תכירי לנו אותו. איך אתה אומר לבומי, איך אתה אומר לבומי? אז רגע, מה אני אומרת? טוב, תמשיך, יאללה, תמשיך, אני איבדתי את זה. לא באמת התכוונתי, טוב, אז אני אמשיך בכל מקרה, כי פשוט הפילה עליי פצצה. תשמע, אחי, כאילו, לא יודע, תגיד לך תכלס, אם לעשות את הכסף הקטן הזה יביא לי אושר, מה אכפת לי? אני, התהליך. יש אנשים שאלה שאיפות שלהם. כן, יש אנשים שאלה, רוצה דוגמה יפה עליי? הייתה את התקופה שהייתי עושה כסף באינטרנט, והייתי ילד אחי, תחשוב, גם הצלחתי להביא כסף לבית, כאילו הכוונה אליי, גם צריך להביא כסף אליי לחשבון, וגם מרוב שהיה לי כסף בתקופה הזאת, כי הייתי עושה את הכסף הזה בכל כך קלות, קניתי כבר את כל המותרות שלי, אחי. אני אגיד לך את האמת, ממש לא עשה אותי מאושר. אז הגעתי למצב שאני אומר, טוב, מה אני קונה, מה אני צריך? טוב, אני לא צריך, אבל יש לי 800 שקל שאין לי מה לעשות איתם, אז קניתי איתם סתם רמקול ב-800 שקל. אתה מבין? סתם, סתם, לא היה לי... לגמר לי כבר הדברים, אחי. תחשוב שהגעתי למצב שהשאריות שלי זה 100 דולר והייתי דוחף אותם לסטים. וואלה, גם אני הייתי ככה בהתחלה של היוטיוב, אני לא שקר. אתה פשוט כזה... יש לך כסף גם. זה מצב לא נכון. ראי, אני חושב גם שזה בגלל שאמרת, שבן אדם מגיע ממצב שאין לו, ואז פתאום יש לו, ויחסית הרבה למה שהיה לו, הוא כאילו לא יודע להתנהל לי, זה ישר שורף את זה, ישר שורף לא משנה, יש לי כסף. בגלל זה רוב האנשים שזוכים בלוטו, חוזרים למצב אפילו יותר גרוע ממה שהם היו בהתחלה, אתה יודע את זה? כי הם, כן, כי הם גם מבטלים נגיד בתי ספר לילדים, ומבטלים את כל הדברים האלה שיש להם ואת העבודה, ואז בסוף כאילו, שמעתי, היה לי פעם ידיד כזה שזה קרה לו, ואבא שלו כאילו. יש לך ידיד שזכה בלוטו? הוא רווק? אבא שלו, פעם. תכירי לנו אותו. תכירי. גם מי זה היה, הוא סיפר לי שפשוט המצב לא היה טוב, וזה... אז לא משנה, בתי. אנחנו לא מעוניינים. קראתי אתמול איזו שאלה של מישהו, עכשיו הוא אומר שהוא... רגע, אני רוצה... סטאפ. מרציון, החופות פה חבל. יצר, יש מישהו, הוא אומר שוואלה, יש לו כסף, יש לו אישה, יש לו כל מה שהוא צריך, בית ב-2 מיליון שקל, אבל החיים שלו משעממים והוא לא מוצא משמעות. עכשיו, לא יודע, שאני קראתי את זה, אני מסתכל על עצמי במצב שלו ואומר לצי, וואלה, איך אפשר להגיע למצב כזה, שאתה גם נשוי, וגם יש לך בית משלך, רכב, את הרכב שאתה הכי רוצה בעולם. גם מכניס אחי 50,000 שקל. אני יכול להגיד לך למה. כי הוא אין לו מטרה בחיים. אני חושב שאתה לא צריך להיות מיליונר כדי להיות סמך. אם יש לך מטרה בחיים דרך פעולה, אני כמו עבודה, ממש שאתה עוקב אחרי הקרפשיו שנים ויש... וואלה, אתה קם בבוקר, אתה אומר לעצמך, היום אני אעשה את זה ואת זה. אבל הוא הגיע למצב. כמובן לא הייתי קם. הוא הגיע למצב, אחי. שכביכול יש לו הכל, והחיים שלו הם כאילו שגרתיים מדי. והוא לא רודף אחרי מטרה. אני יכול להגיד לך נגדי במכון, היה לי תקופה, ממש בהתחלה שהיה לי כאילו אטרף, אני אמרתי לעצמי, אני רוצה את ככה, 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 ואז שהגעתי למטרות שלי, כאילו לא היה לי מה לעשות, תאמיני, זו הייתה תקופה שלא התאמנתי. מכיר, מכיר. ואז אחרי זה אמרתי, פתאום התעוררתי, אמרתי, היום אני רוצה להתחרות, אז התאמנתי על תחרות, ועכשיו שוב, אין לי מה לעשות, תאמיני שהיא בגורת בזה. אבל כאילו אני חושב שלכל מיני צריך לחזור ליותר. אתה רוצה לשמוע את משמעות החיים? יש אנשים, יש אנשים שחושבים שהם צריכים להגיע לרמה מסוימת ולחזור. יש פה כבר איזה ארבע מילים, אז מרסה, אני לא יודע לי פוקוס. קיצר, אנשים, כמו שדיברנו, זה נראה לי בפודקאסט הקודם, שכאילו אנשים חושבים שהם צריכים להגיע לרמה מסוימת ולעצור שם. תמיד צריך להמשיך לחתור ליותר. גם אם הגעת למטרות שלך, תמיד אתה צריך למצוא איך לשפר את עצמך, איך להתקדם, איך להתפתח כבן אדם. לגמרי. זה נכון. אתה רוצה לשמוע את משמעות החיים על פי איזה פרופסור? איזה משהו כתב. הנה הוא מתחיל, איך הוא אוהב, איך הוא אוהב. סתם אחי, מישהו הגדיר את זה ככה, שלוש דברים. הלו, אתם מפריעים לי. מישהו לאהוב, משהו לעשות ומשהו לצפות לו, אחי, זהו. וואי, שמעתי את זה, אתה יודע, שמעתי את זה הרבה פעמים. וואי, זה טוב, זה אחי, זה חזק. מישהו לאהוב, משהו לעשות. יש לי עוד, הבאתי לי ציטוט מהספר שאני אוהבת. מרקרס ספר. הוא כמה דברים.
הנזיר שמכר את הפרארי שלו. שמעתי על זה, וואי, שמעתי על זה. ספר ממש טוב. אני מצידי לתת לכם לקרוא אותו, באמת שזה ספר אחד הטובים. תקשיבי, שימי אותו למצלמה, שימי אותו למצלמה רגע. יאללה, בוא נקרא אותו. קצת יותר מעניין. סתם, תורידי על זה. תקשיבו, זה ספר על מישהו שבעצם היה עורך דין, מצליח, והיה לו את כל הדבר, כאילו, את כל הדברים, זה בדיוק לנושא הזה. היה לו פרארי, היה לו כל דבר שהוא רוצה, אישה, נישואים, נננה, בית, וילה, הוא היה הכי מוצלח שקיים. יום אחד הוא חטף את כיף לב, ואז הוא הבין שהוא צריך כאילו לעשות, כאילו, קם מזה, כן, הוא לא מת. ואז הוא הבין שהוא צריך לעשות שינוי בחיים. אז הוא לקח את עצמו להודו, נדוש, כן, הוא עשה את כל הדברים האלה של, של הנזירים האלה, וכאילו הוא השתנה והוא הבין שלא מה שחשוב זה רק לחשוב על כסף ועל העבודה הזאת, וצריך גם לתת לעצמך קצת זמן לעצמך ביום. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב גם. ציטוט, כשאתה חי כל יום כאילו היום האחרון, החיים נעשים בעלי איכות קסומה. וגם אני מצא לכם, לא, אתה תפוקוס, מה אחר? אתם לא מקשיבים לי. שמדברת, ואנחנו כולם, עובד הפוקוס הזה? לא, אני תקשבתי. זה ספר מנזיר, אני די בטוחה שאתם מאוד אימפולסיביים כאלה, ואין לכם כוח לכלום, אתם כל הזמן קוץ פתחת כזה, זזים, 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 אבל תנסו פעם אחת, לפחות 5 דקות ביום לעשות מדיטציה, שתבינו איזה שינוי זה עושה לכם בגוף. אני בזמן האחרון להביא ביד אין לי זמן, אז מדיטציה... לא, אני מסבירה לך, אני משבעת לך, זה לא שאתה נוראים. זאת המדיטציה. אני בפוקס להראות לכם משהו. לא, לא, אל תראה לי את זה שלך. לא, התמונה שלי אני שלחתי ברום, אתם חייבים. לא, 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 זה בינינו, אחי. אגב, עוד משהו. שמעתי פעם את אבי אומר שהאנשים העסוקים ביותר הם אלה שיש להם זמן פנוי. מה אתה אומר בספוטיפיי? מה אתה עושה? מה ספוטיפיי? מה רשום פה? סוד אמר? מה כתוב שם? כן, אתה תחי את הפרצוף של מרציאנו מהצד. מה כתוב שם? זה הפלייליסט של המדיטציה. רואה, נכון זה חשוב לעשות מדיטציה? אני עושה כל יום לפחות חצי שעה מדיטציה. זה מזיין לי את הבוקר, כן, אבל בסדר, אין בעיה. אני קם ב5 במקום ב6. מדיטציות, פודקאסטים, לעשות יוגה, זה דברים שממש ממש ממש עוזרים לשפר את החיים. לפודקאסט המפנקים. ריין, בוא נעשה יוגה ביחד. לפודקאסט המפנקים. 5 דקות ויש שמתחיל הפודקאסט כולם. אני ואיתן. איתן מדיטציה, איתן זה הרגע, אחי. אז לא שמים לב. אתם יודעים, לא, אבל באמת, אתם יודעים שאנשי עסקים אומרים שצריך להביא ביד בבוקר ובלילה? באמת. וזה כאילו משחרר את הגבר ומרגיע אותו. מה? יאללה ביי, אחי. לא, ברצינות, ברצינות, אחי, ברצינות. אני הולך לעשות עסקים. זה מה אתה עושה לעשות עסקים. לא, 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 באמת, באמת. זה כאילו אמור לשחרר ממך לחצים, להרגיע אותך. לשחרר אותך. ועוד משהו, קוקאין. קוקאין. זה מרגיע. מה? קוקאין. אחי, מה אתה ברוקר מוול סטריט? נו, בגלל זה, אבל תגיד מה שתגיד אחי, זה אמיתי. תחזרו לנושא, תחזרו לנושא. אתם המתכנתים היחידים של החיים שלכם. איזה פאקינג קלישה. איך זה קלישה. אם לא אתה, אז אני. זהו הצדיק הכובש את יצרו. אם אין לי לימי לי. תראה לי תפצצי לי. חיוך קריצה ואת יורדת לה... כל המנטורים בכאילו האלה, בוא נעיף אותם. בוא נעיף אותם. אתה מעיף אותי? בוא נע... לא, המנטורים בכאילו... אתה בא אליי, הוא משתמש בדוי? חושב את הגבר. בוא תתבדל. תהיה גבר. איך אתם הייתם ממליצים למישהו שהוא במצב נמוך, ויש הרבה כאלה בארץ, יש אפילו יותר מדי אחרי הבידוד הזה, שמותים את... לפי הסדר, תיתן לנו את זכות הדיבור. תן לנו את זכות הדיבור לפי הסדר. מי מתחיל איתך? תראה איך אתה נראה. קיצר, תראה, אני בא ואומר... איך קוראים לזה? שאנשים... בעיקר עם עין, אחי, בכלל מביך. קיצר, יש אנשים בתחתית מאוד מאוד חשוכה. איך אתם הייתם ממליצים להם לקום מזה, למצוא את המוטיבציה ולעשות משהו? אני רוצה לתת לך את זכות הדיבור, קדימה. לא, לא, שקט. אני רוצה לתת לך את זכות הדיבור, תתחיל. תתחיל, ריין. מה אתה רוצה ממני? אתם, אני אפלטי את זה לכם, מה אתה מסתכל עליי? לא, תתחיל, תתחיל. לא, לא, אני רוצה שאיתן, ראיתי שלאיתן יש משהו להגיד, דבר איתן. אני חושב... איתן כזה, מאז שהתחלתי יוגה, הכל נהיה ורוד יותר. הכל שונה.
נראה לי צריך לנסור את הפאשן שלו. שהוא כאילו יהיה לו מטרות בחיים, שהוא יציל לעצמו דברים לעשות. כי אם הוא כל פעם יחשב על הרע שלו, ובמקום לשפר את עצמו כבן אדם יחשב רק על הרע, הוא סתם ישקע בזה. הוא אפשר, לא חייב כאילו צעדים גדולים, אפשר לאט לאט לאט, ועם הזמן אתה כאילו בטווח ארוך גדל כבן אדם ומשתפר ואתה יוצא מהחרא הזה, לא יודע, מה שאתה לא נמצא. אבל כל עוד לעשות משהו, לא, לא להתבטל ולשקוע בדיכאון. דיפרסיה. מה אתה אומר? איך אתה צריך לצאת מהמצב שאמרת של החרדות, דיכאון? הנה, הנה, זה הרגע שלה, עם חיית עצמה. תפתח חלק בית הפודקאסט הזה. לא, זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. אני בהתחלה ניסיתי מלא דברים כדי שזה יוציא אותי, כאילו בין אם זה פסיכולוג, בין אם זה לצאת יותר מהבית, כי גם היו לי חרדות לצאת מהבית. אז הדברים, ואני אגיד את זה בקצרה, שעזרו לי, אחד, לעשות דברים בשביל עצמי. אז התנסיתי בכל מיני נושאים כדי לדעת מה עוזר לי. אז בהתחלה, מצאתי את גיימינג בתור מקום לנסות. מצאת למי להגיד לנסות בדברים. אל תגידי את המשפט הזאת פעם פה, שאתה פותן בטייטן. כזה, מעניין במה התנסתה קודם. אז שיחקתי במחשב, וכאילו ראיתי שהשעות עוברות וזה וזה וזה, וכאילו פה הדחקתי את זה, כי כשהייתי יוצאת מהמחשב שוב חזרו החרדות, ושוב חזר הדיכאון. אז אמרתי, זהו, אז צריך למצוא דברים אחרים, כאילו למתן את זה. לא, אני גם הייתי כזה. למה אתה חושב שהתחלתי יוטיוב? אבל זה רע, אי אפשר להתעקע רק על זה, זה למה אתה צריך להוסיף עוד משהו, כדי כאילו לסדר את זה. אז פתאום התחלתי לעשות מדיטציות, התחלתי לעשות יוגה, התחלתי לצאת יותר חוצה להליכות, ספורט, פודקאסטים כאלה על החיים וזה, ווואלה, אני ניסיתי עליו. הפנקים, חברים, הפודקאסט המפנקים. נשבע אתכם, כל מי שצופה בפודקאסט עכשיו, הייתי מכינה אוכל, ראיתי את הפודקאסט המפנקים, וואלה, העביר לי את הזמן, בכיף, אורגינל. חיים הטובים, החיים, הפודקאסט נאמבר 1 בארץ. אתה יודע, נראה לי באמת אנחנו יכולים לסתנבר 1. אני פה רק בגלל הכסף. איזה כסף? איזה כסף? אפילו הנייר טואלט מאחורייך גנבתי את זה ממפעל, איזה כסף? אין כסף, אין כסף, הבנתי אותך. טוב, סוף סוף נפטרנו ממנו, מי עוד רוצה להגיד? אתה מזכיר לי? מה מזכיר לך? נכון, נכון, פעם... וואי, זה היה ענק איתן, אני זוכר. נכון, נכון? כאילו, שלחת פחות, היינו... ארבע שנים, אז אני זוכר היינו כל יום במחשב, נטו כדיווח במציאות, נכון? כי אני זוכר כל פעם שהייתי יוצא מהמחשב, הייתי כאילו בא הביתה, צריך למחשב עד הלילה, ואז הולך לישון ובית ספר. הייתי סובל רצח במחשב. גם אני, אחי, גם אני. זה היה פשוט תקופה כל כך רע. ואני חייב להגיד לכם, באמת, אני לא סבלתי בית ספר ולא אכלתי, לא היה לי חבר מציאות, לא היה לי כלום, באמת, אף אחד לא הכיר אותי גם. ואני חושב ש... רק פדיקסון מיוטיוב, תעשו לו סאבלייק, תפעילו אותו, תעשו אותו. אני חושב שגם עכשיו, כאילו, התהליך שאני ואתה עשינו, שלאט לאט ניסינו, אתה יודע, למצוא תחביבים, לעשות דברים אחרים, לעשות החוצה, זה ממש בנה אותנו כבן אדם. אני, כאילו, אני מסכים איתך, מצד שני, אני לא מצטער על התקופה הזאת. אני לא מצטער על הזמן. אני לא, תקשיב, אני חייב להגיד את התקופה הכי טובה בחיים של 2016, ככה זאת תקופה. התגייסתי, תקופה בסליחה. השנה הכי טובה בחיים שלי, כל היום. כל היום שחקתי רסט במחשב, היה לי כיף, והכרתי מלא אנשים מכל הארץ. וקריסטינה בינתיים ב-The Legend of Gaming עושה כסף. כן, ואני בניצנים, אחי, זוכל בחורות. לתוך המשרד של הרס"ר. קשוח. חיים הטובים. אני חושב שכל אחד צריך למצוא לעצמו פאשן. אני לדוגמה שהייתי מוצא את עצמי במצבים רדודים. תתרגם מה זה פאשן. פאשן זה מטרה. חלום שאתה רוצה להגשים. תשוקה. תשוקה. You change your passion for glory. אני לדוגמה, אני למה התחלתי יוטיוב? כי זה גרם לי לברוח מהמציאות. זה המקום. שלא שופטים אותך, הייתי עצמי, וזה גם למה, בוא נדבר תכלס, אין לי מוטיבציה בזמן האחרון. קריס, את יודעת את זה, ברגע שאת מתפרסמת יש הרבה תגובות רעות, כל אחד שופט אותך, פתאום אבא ואמא דוחפים את האף, פתאום זה מדבר, פתאום זה פותח. לא, גם כולם חושבים שהם דוקטורים, אחי, אני הזמנתי, אם אתם שומעים את זה ואתם הגבתם על המכות שהם קיבלו משהו נגדם, אני חייב להגיד לכם משהו. הם לא קיבלו איזה שקל והם קיבלו 100% מכות טהורות אמיתיות ומקוריות. לא זייפנו שום דבר. פתחתי לשניהם את התחת והתגובות שהם קיבלו זה מזויף. אצלי זה מזויפת. המכה שחטפתי, בום, גחפתי, זה מזויף. איך זה מזויף? הוצאתי לו את העמוד שדרה מהמקור, כאילו. מה, מה את לא מבינה, קריס? ריין, כולו מסתכל על המצלמה ככה כזה. מה, מה?
שתמיד יהיה לאנשים מה להגיד, הם תמיד יגידו... אבל תראו בחשבון, גם לא מתייחסים אליכם, גם לא מתייחסים אליכם, אותם מגיבי רעות ונביאי זעם, לא מתקשרים אליכם. זה לא משנה, אבל אם מגיבים על זה, אז הם עוד יותר ימשיכו לכתוב את הדברים האלה. כן, בדיוק. בא לי להגיד פה שם, אבל לא נעים לי. שחר בובלי, מה שמעתי? מרציאנו יודע על מה אני מדבר, מרציאנו יודע על מה אני מדבר. אתה הולך רחוק. מתייחס כל כך לתגובות, אני לא מתחבר את הדרך. אני? פודקאסט. אתה כאילו קורא תגובות ואתה אומר לי, הוא כאלה וככה וככה, מה הוא מטומטם, לא יודע, כאילו הוא מתייחס, אני באמת, כתבו לי כל כך הרבה מפגרים. באמת, היוטיוב שלי, רק התחלתי אותו כבר, קיבלתי באמת מחלות במוח. ואני לא מתייחס לזה, אני לא מתייחס, כאילו... גם יותר מזה. מחלות במוח. באמת, חושב. חס וחלילה, תפו תפו תפו. מי זה? אני חושב ש... מערכת טופים. אפשר לקחת ביקורת מן הסתם, יש אנשים שנותנים ביקורת טובה, אבל לרוב זה פשוט אנשים שאין להם ידע בכלל, נותנים לך קיוטיפים או דברים או עצות. אנחנו מדברים והם פלרטטים פה, אתה שם לב? אנחנו מדברים... שקט, אם התקופה לא טובה עם החבר שלה, שנייה. אם התקופה לא טובה עם החבר שלה, שנייה. ריין, איפה אתה נמצא לי במסך? אני כאן. אני מסתכל לך? לא, אני נמצא כאילו כאן כזה. להסתכל ככה? כן. אתה נראה כמו מטומטם. עטור! עטור! ביידו אותו! טוב, סליחה, איפה היינו? אני רואה את כולם בשורה, זה נראה מה זה מטומטם. מה זה, נורא כשורות, שורות. אה, הנה, ככה אני רואה את זה טוב! אתם רואים איך שהזווית של העין שלי גם השתנתה עכשיו? מה? ריין, אני עושה לך ביידה טוב. למי נעשה ביידה טוב? כרגע לאלוהים. כרגע לאלוהים. טוב, מה עשינו מהנושא? מה אתה מוכן, ילדים קטנים? איתן, נגב את התחת, אידיוט. אנחנו בפודקאסט. זה פודקאסט. צודק, נגב את הפופיק. טוב, לענייננו אנו, חרגנו מהנושא, תמשיך. מי דיבר? אני דיברנו פה, אני לא זוכר. כל אחד אמר איך הוא התמודד עם השורה אין תורך. אתה עדיין לא סיפרת. ריין אמר שזה יוטיוב. אני אמרתי, אתה לא יודע. רואים שאתה לא מקשיב. אני? אתה, וואה, מרציאנו, אכזבה היום. היום, אחי, אתה מעופר. יש לי פה... אני אגיד לך מה, אני... זה כי הוא עייף. אני סיימתי עכשיו פגישה בנאסא, אתה מבין? אז אני לא צריך את הכסף של הפודקאסט, אז אני יכול לזרוק. כי זה לא מובן מאליו כבר, אתה מבין? זה מובן מאליו, סליחה. אתה רוצה כבר, אפשר להכין אותך לפני, נעיף אותך מהשיחה, תלמד מה זה לעוף קצת. נטיס אותם, בוא נעיף את השחתנים. בוא נעיף את מרציאנו. קיצר, שורה תחתונה, להבין שאין ברירה אחרת. להבין שמי שלא הולך להילחם, יצטרך לחיות... ולדבר עם אנשים, מאוד מאוד חשוב לא להינהל ולדעת להיפתח למשפחה. לדבר, להכיר אנשים. בבית ספר, איך קוראים לזאת בבית ספר? יועצת עם היועצת. שרמוטה, יועצת. וואי, נשבעה, בכן לי בזמן. בחיים לא. מה, הסוכנת, אתה יודע שהיועצת בדנציגר אחי אצלי? היועצת? אז שהיא שמעה שאני ערבי אחי, היא לא הייתה מוכנה לקבל אותי אחי. היא הייתה כזה, היא הייתה הולכת כזה, אתה נוצרי? כן. והולכת אחי. עושה לי. הופכת לבביקה אחי. והולכת. לא, הוא לא מספר הכל, הוא לא מספר הכל, כי פעם אחת היא ראתה אותו עם חגורת נפץ ליד המשרד שלה. אתה יודע איזה מוות היא עשתה לי? היא פעם אמרה לי, אמא שלי אסור לילד לנעול את הדלת יותר, אחי. מאז אחי, אני מביא ביד ואני... בגלל שאסור לי לנעול את הדלת. מה, מה? קיצר, שורה תחתונה, מי שתקוע עם משהו בחיים שלו, איתן, תן לי רגע, תן לאבא לדבר. חוגג 22. עוד יום היום, היום. חלקה? אפשר להגיד מחר, כי כאילו הפודקאסט יעלה מחר, ואז אפשר להגיד מחר. קיצר, תן לאבא לדבר. להבין שאין ברירה אחרת. זהו, סגרתם את הסיפור. סגרתם את הסיפור. מי שהבין את ה... סגרתם את הסיפור. כן, סגרתם את הסיפור. כי ברגע שתבינו שאו שאני הולך להיות מסכן כל החיים, או שאני הולך להיות מאושר כל החיים, אלה שני הברירות ובינינו. עדיף להיות מסכן, סתם, עדיף להיות מושר. תבינו על מה אתם נלחמים, כאילו, בתכלס. יש משפט שאומר, אל תאשימו אף אחד, אל תאשימו שום דבר, חוץ מאת עצמכם והדברים שאתם יכולים לשנות. כי רק אתם
יכולים לשנות את המצב. לא אבא שלכם, אני אמא שלכם. הבולבול שלו יגדל, לא משנה מה אני אעשה. הוא יגדל, יש ניתוחים. ניקוד, שליטה, פנימי. אני השם והיוצר התוכן הבלעדי של הסרט של החיים שלי. אתה המתכנת של החיים שלך. בואו נעיף את כל החרטט, אני... אז יאללה, צא מהשיחה, מרציאנו. יאללה, ביי. לא, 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 הוא יצא, הוא יצא. תראה איך הוא, איך הוא אוהב. איך הוא אוהב, איך הוא אוהב, יאללה. חשבת שאתה תיפרד ממני כל כך מהר. לא, חס וחלילה, כפרה עליך. עד שאני לא אחזיר לך מה שעשית לי באפח, אתה לא זז לשום מקום. הנה, הוא החזיר לי, שקרן, זה הוא עשה את זה. אבל זה לא אני עשיתי את זה. תראו איזה סגול יש לי בעין, רק שתבינו. יפה. וואלה, סקסי מרציאנו, כל הכבוד. אני יודע, יש לי כזה ללבן? גם באב, מה? ביי. איך הוא אוהב, איך הוא אוהב. אני לא יודע מה עוד אפשר להגיד בנושא, כי הוא בטח לסדת להתמודד עם הכל, לקחת עצמכם בידיים, למצוא לכם תעסוקות, תחביבים, מטיטציה. דברים שיעסיקו אתכם. אני יכול להביא את אני יכול להביא את הדברים שאני אמרתי באיזה סרטון ש בסרטון שהעליתי, אז וואי, אני כבר לא פעיל ביוטיוב. איך הוא אוהב לפעמים. איך הוא אוהב. לא, אני לא פעיל, אני לא, אני הגעתי למסקנה, אני באמת, אני לא פעיל שם, כן, לזמן, אין לי שנייה לנשום ביום. מי שמכיר אותי ואיתי בקשר רצוף די מכיר את זה, סוגרים ריין. יש כמה, באמת, יש איזה ארבע שלבים שאני פיתחתי לעצמי. אחד הדברים זה למצוא אמונה כלשהי, זה או אלוהים, או משהו, או מטרה, או יהוד, או כל דבר כזה או אחר. אני הסתכלתי על זה כאלוהים. תראה את האתאיסטית הזאת, אלוהים ישמור. אין בעיה, יכולה כאילו להגיד מה שבא לה. אתה מבין? אין, נושא לפודקאסט. אלוהים, אחי, אמונה. גם רעיון. אפשר, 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 בפודקאסט הבא. שאתה מאמין... אני באמצע סרטון! אמא של ריין! אמא של ריין! חריבתי! גם אמא של ריין, גם אמא של נימי, מבינה, היא לא כמו אבא שלך, אבא שלך מבין ויוצא, היא... בובי, אולי נעשה את זה אחלה, אמא שלך ואבא שלה? יהיה לך אבא. אבא שלך רבה, קריס? בדרך. מה? God damn. גם גירושים זה לא סיבה לדיכאון, חברים. אולי יצא לכם סטפ סיסטר, אתם לא יכולים לדעת מה אבא ימצא. הכל... טוב, יאללה, תן לו להמשיך את ה... קיצר, לא באמת. אמונה הדבר ראשון. יש לי מלא פעמונים ביוטיוב, תראה, הם התחילו כבר לעקוב. סתם, אמונה, להבין כאילו שיש משהו מעליך, להבין שיש משהו גדול ממך. הבנת איתה? אתה יכול להתעלות עליו... ידעתי! תגידי! תגידי! הוא אמר את זה, הוא אמר את זה, אני לא יודעת, ישר לפה איפה שאתה מבין במחשב שלי, ישר, אני הסתכלתי, חיכיתי לזה. אמרתי, אבל תגידי, אפשר להיות אתאיסט וזה בסדר. מי שלא מאמין באלוהים, שימצא על עצמו זה אמונה אחרת, לא יודע, שיאמין באמא שלו או במשהו אחר. תגיד, כשורה תחתונה, לא, שורה תחתונה. שורה תחתונה, כשלי קורה משהו טוב, יש לי למי להגיד תודה, יש לי מישהו לספר לו, אתה מבין? כאילו, כל אחד, אתה יכול להגיד את זה לכלב שלך. אתה יכול להגיד את זה לכלב שלך, תגיד לכלב שלך שטוב לך, אחי. אתה מבין? זה מוכח. זה עובד עובדתית, באמת. דבר שני, להתחיל לחפש מה מניע אותך בחיים, כאילו. זה טוב שיש משהו להישען עליו, נגיד את זה ככה. כן, כן, טוב שיש משהו להישען. זה יכול להיות חבר, זה יכול להיות אמא, זה יכול להיות אלוהים, זה כל אחד ייקח את זה לאן שבא לו, כאילו. וגם למצוא סביבה תומכת. יש הרבה אנשים שנמצאים בסביבות שלא טוב להם, של כל ה... כזה, אתה יודע, חברים כזה ליציאות, חברים ש... לא תומכת, לא תומכת, אנשים, להקיף את עצמך באנשים, שלדעתי יש להם מטרות בכם, שכאילו רוצים לעלות. לא, סתמו את הפה, סתמו את הפה, מצאתי את הרשימה, הנה היא, הנה היא פה. סבבה, להבין ששום דבר הוא לא מובן מאליו, כלום, שום דבר עבד. אני מת, קריס, שאמרת סתום את הפה, אחי. אמר לי, סתום. אני אעיף לו מזה אסרטיבי, יואו. אסרטיבי, יאללה. נו, הלו, סתמו את הפה עוד פעם, נו. תראה, זה שום דבר לא מובן מאליו. נו, נו, לא, מרצים. כי עצם זה שאנחנו פה מגישים לכם את התוכן, אנחנו כאן צלמים וצלחנו לאסוף ארבע אנשים, לא מובן מאליו, שיש לכם מחשב להסתכל דרכו, שיש לכם אינטרנט, זה כאילו... אני בתקופה שלי אינטרנט זה היה מותרות. הייתי משחק את הסנייק כזה מגניב וואי נשבע בנוקיה אחי זה הם לא יבינו שאתם צעירים פה אחי אני היה לי טלפון אחי אתה היית בביצה של אבא מה אתה מבלבל את המוח לא תדברו
תודה. הכרה תודה, אחד הדברים הכי חזקים שיכולים להיות אחי זה טוני רובינס, הגאון. למדתי ושבתי את זה ממנו. זה מתלבש על להבין ששום דבר לא מובן מאליו, כאילו. פשוט להכיר תודה, להחליף את כל הציפיות בדברים קטנים כאלה. אני חייב להביא לך צנזורה מרציאנו, אתה מפרסם כל כך הרבה חברות ואנשים בפודקאסט, אחי, כאילו זה פודקאסט של אבא שלך. אחי, הוא הפך למודעה מהלכים. כן, כן. חברים. נו. זהו, סגרתי את זה, למה אין לי כוח אליכם? לא, למה? מה? אני נכנס ל-Call of Duty, תזדיין. בעזרת השם. קיצר, אני סוגר את זה אחרון, מילוי הראש במחשבות טובות, כי מי שיודע או לא יודע, הראש שלנו זה כמו סרבק. הראש שלנו זה כמו כוסרבק, נו. רגע. בסדר, נתפשר על זה כי זה הסוף. זה כמו קונן של מחשב, מתישהו נגמר המקום, ואם תוודאו שבאמת רוב המקום יתפס על כיוונים טובים, מחשבות טובות ויעדים טובים, לדברים הרעים לא יישאר מקום. אתה מבין? כאילו, פיזית, בתוך הראש, הראש לא יכול לחשוב על אלף דברים במכה. ואם הוא יתעסק כל הזמן לחשוב על טוב ולראות מה יהיה טוב ואיך, וכל הזמן לשאוב לטוב וטוב וטוב וטוב, הרע פשוט יתנדף מהגוף. אלה ארבעת החוקים שלי בחיים. שבזה יש אייקלאוד. מכובד מאוד. איזה פרעי. מה הקשר אייקלאוד? הפודקאסט מדרדר אחי. איתן, אתה רוצה עוד איזה דקה וחצי ברינג, ככה להתאפס? אמרתי לו, חודש שבא לכם מקבל ממני נוקאוט, מרציאנו. נוקאוט הוא מקבל ממני. יש לכם עוד משהו להגיד בנושא? קריסט, משהו להגיד, איתן. שהם יפעילו את הפעמון. החיים הם קצרים. יאללה ביי, זה היינו אנחנו. זהו, אמרתי. דקה דומיה למרציאנו, דקה דומיה. מי שמפנק? דקת מדיטציה, חבר'ה. הם! הם! שכחתי שאני בלי בוקסר, כמעט אחי, הכל היה חסר. יאללה, תסגור את זה, אנחנו כבר איזה 38 דקות. זהו, אין לאף אחד עוד משהו להוסיף, קריס, יש לך משהו להוסיף? תן איזה סגור. תן לדבר! היא רוצה, מה יש לך משהו לזה? אמרתי, אני אוהבת אתכם מלא. ותישארו שלווים ויפים. זה הרגע שלך, מרציאנו, מרציאנו. זה הקיו. ואיתן, אתה תמיד תזכור, אחי, שתמיד יש משהו יותר גדול משמך. שמה? שתמיד יש משהו יותר גדול ממך ואתה חייב לי 50 שקל. טוב חברים, זה הפודקאסט המפנקים. מי שמפנק, מתפנק. חיים הטובים. תגידו את מי אתם רוצים שנביא לפודקאסט ואיזה נושאים אתם רוצים שנדבר עליהם. וקריס, הערוץ שלו יהיה בדסקריפשן, האינסטגרם והערוץ של מרציאנו. ו-ETNXDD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 D
אחד לי 200 שקל, בוא נתחיל לי 200 שקל. טוב יאללה חברים. זה לא הכל בחיים. עובר. החיים הטובים.